יש בעיה או פשע חדש, כדאי לקרוא לחוש חשבלש. חוש חשבלש, כולם יודעים, יודע לטפל בכל הפושעים. חוש חשבלש, חוש חשבלש, חוש חשבלש יוצא לפעולה. חוש חשבלש פותר כל תקלה. חוש חשבלש מול עולם הפשע, וזהו הסוף לכל הרשע. חוש חשבלש, חוש חשבלש. מרשים ביותר, מר פינץ'. המטרה הבאה שלנו תהיה כוכב איסטנבול המפורסם. הספיר היקר ביותר שיש בעולם. השיחים האלה מתחילים להיראות פרועים. הגיע הזמן לגיזום. חוש חש לייזר שלוב. רק קצת מלמעלה. דוד חוש חש, תראה. ציפורים בנו קן בעץ שלנו. את צודקת, קרן. אם אינני טועה, אלה ככלים. אלך לבדוק אם יש כבר ביצים. דוד חוש חש, אולי כדאי ש... חוש חש רגליים שלח. שלום לך. אכפת לך אם העיף מבט? דוד חוש חש, תיזהר! וואו! היי! תפסיק את זה! תפסיק! אני לא מבין למה הוא כעס עליי כל כך. אוי לא! זה טלפון חוש חש הסודי שלי. זה אתה המפקח? איפה אתה? מצטער, המפקח! הנה המשימה שלך, חוש חש. דוקטור רשע מתכנן לגנוב את כוכב הספיר המפורסם. חייבים לעצור אותו. התייצב באיסטנבול מיד. הודעה זו תשמיד את עצמה. מטוס תובלה ימתין לך בנמל התעופה. בהצלחה. כמו תמיד אתה יכול לסמוך עליי, המפקח. כדאי שנצטרף אליו מוח. טורקיה היא מדינה מסתורית בה אני חושבת שהוא יזדקק לנו. הטילים האלה מתאימים מאוד לאווירה. מוזיאון נחמד ביותר. חוש חש הבלש מתייצב לתפקיד. ברוך בואך, אמר חוש חש. אני אדון קרגוס, מנהל המוזיאון. ייכנס בבקשה. אתה תעקוב אחרי דוד חוש חש מוח, ואני אשגיח מכאן. הנה הוא, מר חוש חש, כוכב הספיר של איסטנבול. וואו, הוא יפהפה. אבל מערכת ההבטחה שלכם לא נראית לי, מר קרגוס. החבלים האלה לא ירתיעו ילד. שים לב. לא, חוש חש. וואו!
באו. כאן קראגוס, אני מצטער מאוד, זו הייתה רק אזעקת שווא. זה פשוט מדהים. איפה מצאתם כאלה חבלים מדהימים? קוקו, קוקו, אז מה? אז זהו, כולכם יודעים מה לעשות. אין בעיות, בוס? אם כך, צאו לדרך. קרבה השעה, שחת. הכוכב יהיה שלי, וחושך שיהיה הבדיחה השבועית באירופה. מוח, תענה מוח. מוח, תגיד, איך מסתדר חושחש? גם כאן לא קורה דבר. אתקשר אליך אחר כך. סליחה, אתה יודע איפה יש מכונה למשקאות קרים? או, תודה. אל תזוז מי! הוא נעלם! וואו, הכוכב! מעניין לאן הוא נעלם. אני לא חושב שהוא בחדר הזה. עמוד! ידעתי שהוא לא שם. טביעות נעל. וואו! הבחור הזה חכם. הסורגים כוח, הסורגים! אהה! אוי לא! תפסתי! חושחש אזיקים שלוף! וואו, איזו ציפור גדולה! מוטת כנפיים, נתיב תעופה, קונדור מהאנדים, הוא נמצא רחוק מאוד מביתו! קדימה, כוח! מפיל אותה! מה זה היה? עכשיו, אדי המהיר! זו ציפור קטנה! נראה שהיא נפלה מבעד לזכוכית השבורה! חושחש רשת שלח! ציפור מסכנה! אעזור לך לצאת החוצה! צהון! רוצח! וואו! יש דרך אחרת. קדימה! מוצח השוטרים!
גם הדלת הזאת נעולה. זה שוב הקונדור הזה. למה הוא עף עם כל הציפורים האלה? אוי לא! הכוכב בידיהם! אני חייבת לעקוב אחריהם. איפה השעון הזה? וואו! נראה שנרדמתי. עצור! אל תזוז ממקומך. תרגע, תרגע. הפושע נמצא בידי. אוי לא. לא! הכוכב נעלם! שלום, מר קרגוס. אוי, לא! זה הדבר הגרוע ביותר שקרה למוזיאון הזה מאז הקמתו. או, אל תיקח את זה קשה כל כך, מר קרגוס. אני בסדר גמור. התכוונתי לגניבת כוכב הספיר. או, זה. או, לעולם לא אצליח להדביק את הקצב של הציפורים האלה. רגע אחד. אולי אוכל לקלוט אותן ברדאר. או, הנה הן. הן נפות לכיוון מפרץ קרן הזהב. מוח! תענה מוח! עליתי על עקבות הגנבים! תביא עדות חוש חש למפרץ! אתקשר אליך שוב כשאדע מה המיקום המדויק! וואו! היי! אתה! חזור הנה! אתה מוקף מכל הכיוונים! חוש חש גלגיליות שלוף! זה ודאי המקום. איקרוס פינץ' תכשיטן. אוי לא! אני חייבת לעלות לשם. בסוף אני תמיד תופס את האתלטים. חוש חש מסוק תח. עצור פושע נבזי שכמוך. מוח, תענה מוח. אני נמצאת במגדל הישן שליד הנמל. תביא עדות חוש חש במהירות, מוח. יש לך משהו למסור לי? תן את זה לדוד הנחמד, שחורי. תכשיט נחמד ביותר. אתה לא חושב, שחר? בעזרת הציפורים שלך והמוח שלי, אוכל להיות האיש העשיר בטבל. אתה? ומה בנוגע אליי, דוקטור? אתה? אתה תהיה השותף שלי, כמובן. כדי להראות שאני סומך עליך, אאפשר לך להבריח את זה מחוץ למדינה. תודה רבה, דוקטור רשע. לרגע אחד קטן חששתי קצת. זה מוזר. השביל לפתע נפסק. מעניין מאוד. אהה, יש מעבר מאחורי האבנים האלה. אם רק אמצא את התדר שחושף אותו... וואו! Wow.
שתאהבי את הבית החדש שלך. זה לא מצחיק! תשחרר אותי מיד! לא, לא, לא. אולי... מה אעשה עכשיו? מוח? מוח, תענה! אני לכודה במגדל! מהר! הזרעים הגיעו, נכון? אתם ודאי רעבים, חמודים שלי. לאן היה יכול להיעלם גנב התכשיטים הזה? אשאל מישהו במגדלור הזה. לא, לא ייתכן. חושחש כאן. ייפטר ממנו. בסדר, דוקטור רשע, רק אסיים להאכיל את הצבא. עכשיו! בסדר, בסדר, אתה לא צריך לצרוח. כוח, תראה לו. מוח, מזל שהגעת. או, דינוזאור מעופף. וואו. פספסת אותו? חזור ותעשה את זה כמו שצריך, כוח. יש שם מישהו למעלה. חושחש, מסוק, פתח. זה יכול להיות רק דבר אחד. התרנגול הטורקי, המסתובב המפורסם. איזו ציפור. תראה לו רוצח. חושחש, רגליים, שלח! נראה לי שבאמת הגיע הזמן לתקן את הפטנטים שלי. וואו! ציפור אש! תיפטר ממנו, אדי המהיר! אני חייב להסתלק מכאן. אנסה זאת שוב. חושחש, רגליים, שלח. נראה לי שזה תקוע. היי, הנה נקר. שיו, תודה מוח. כדאי שנתקשר למפקח ספמון. שלום! מצוין, אני נראה בדיוק כמו ציפור. עכשיו אוכל לברוח מכאן בלי שאיש ישים לב. שלום, אכפת לך אם אשאל אותך כמה שאלות? לא. או, יופי! איזו חליפה יפהפייה! תראה, הנה ציפור! היי, היה במוזיאון אחד כזה בדיוק. רגע, לאן אתה הולך? הם לעולם לא יתפסו אותי. לא! אל תעשה את זה! חושחש, ידיים, שלח! הסילון שלי! אותי לכלא, רק תרחיקו אותי מהמשוגע הזה! קרן, מוח, המפקח ספמון! כל הכבוד, חושחש. אולי ראיתם איזה איש קטן לבוש כמו ציפור? הוא הפיל את זה. כוכב הספיר של איסטנבול! כל הכבוד לך, חושחש. זה לא היה קשה, המפקח, באמת. נשמע שעומד לרדת גשם. אני עוד אנקום בך על זה, חושחש. תיזהר.
זה היה נחמד מצידו של המפקח להביא אתכם איתו. מי החבר שלך, חושחש? הוא. כן, אני חושב שהוא מין סוג של ינשוף אסמים אוסטרלי, קרן. מי אמר את זה? תביא את זה. כלב טוב, מוח. טדה! בניתי בית למשפחת הכיכלים שלנו. חושחש רגליים שלח. ציפורים! יו, וואי, יו! אתה יודע, דוד חושחש, יש להסתכל על החיים בטבע מרחוק. זה בטוח יותר לחיות ולבני האדם. את צודקת, קרן. זה שיעור מצוין בשבילך. תגיד לי, מה יקרה אם נבנה לך איזו מלונה נחמדה מוח? אולי מנוקדת. יש בעיה או פשע חדש, כדאי לקרוא לחוש חשבלש. חוש חשבלש, כולם יודעים, יודע לטפל בכל הפושעים. חוש חשבלש, חוש חשבלש, חוש חשבלש יוצא לפעולה. חוש חשבלש פותר כל תקלה. חוש חשבלש מול עולם הפשע, וזהו הסוף לכל הרשע. חוש חשבלש.